שחזרתם אלינו. לרגל ציון 45 שנות פעילות לארגון יד שרה, פז רובינזון כתבנו יצא להכיר את חדר המיון של העמותה. הנה. המיון נפתח לפני כשנתיים, במטרה מרכזית בעצם למנוע את האשפוז בבית חולים, שאנחנו יודעים שהבית חולים הוא מקום מאוד מאוד מסוכן, במיוחד אנשים חולים, שהמערכת החיסונית שלהם לא כל כך טובה, ומגיעים לבית חולים, ותוך כדי שמטפלים במה שהם צריכים, אז חוטפים איזשהו וירוס כזה או אחר, וזה סכנות גדולות. אנחנו יודעים שהרבה אנשים מתים מזה. זה שהשיח האקטואלי התמידי הוא זה הצפיפות בבתי החולים. זה שלוקח המון זמן, עד שמקבלים אותך במיון, עד שמפנים אותך למחלקה, ואחרי זה לפעמים אתה ישן במסדרון, אז פה אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. כמובן, על הדרך אנחנו פותרים פה עוד הרבה בעיות. אנחנו גם כן שמחים לעזור למישהו שצריך איזשהו תפירה, חתך או גבס, דברים קלים שלפעמים אנשים צריכים להגיע לבתי חולים לעשות את זה, אז אנחנו עושים את זה כאן. כשהמטרה המרכזית זה הצלת חיים. מעבר לזה אנחנו עשינו הפרדה, אנחנו יכולים לראות פה מאחורינו את המיון ילדים, כשכל הילדים נמצאים שמה. יש לנו את המיון נשים פה בהמשך, שהוא גם כן נפרד. במיון נשים בדרך כלל באות נשים שהן בריאות. חלל נוסף שראיתי זה חלל הרנטגן, שגם עושים את זה כאן במקום. כמובן, כחלק מהבדיקות, אז יש לנו את המעבדה עם הבדיקות דם ושתן וכו', ויש את החדר רנטגן שמדמה בעצם את העצמות וכו'. יש לנו אולטרסאונד, יש לנו פה כמה מכשירי אולטרסאונד. מה שיפה במיקום של המיון זה שהוא נמצא בבית יד שרה, שפה אפשר גם לקבל את כל הדברים המשלימים. דיברנו על אשפוז בבית, אז בן אדם שצריך אשפוז בבית לוקח מפה את האביזרים. כמובן, אז קודם כל, אם דיברנו על אשפוז בבית, במידה שאין ברירה והאדם צריך להתאשפז, אנחנו מנסים לראות ולאפשר לו להתאשפז בבית במקום בבית חולים. הרבה על פידבקים של הפציינטים שמגיעים לכאן, שהיו רגילים באמת להגיע לחדר המיון, ואז מקבלים את החלל הזה החדש, הנקי, המאובזר. מה הם אומרים? אנשים, כל אחד מגיב בצורה אחרת, אנשים ברוך השם מאוד מאוד מרוצים. אני הרבה פעמים רואה את האנשים ככה מתבלבלים, אומרים, רגע, איפה משלמים פה על הקפה? זה משהו שהוא כמובן חלק מיד שרה, בן אדם שמגיע, אז אנחנו מנסים לעזור. יש לנו פה צוות שהדגש אצלנו הוא באמת שמעבר למקצועיות, להיות נחמד, להרגיע. ביחד עם הצוות הרפואי, יש לנו פה צוות גדול שמתנדבים, שבאים לעזור ולסייע.